ספר לי בבקשה על המאורע החגיגי שנחגג פה ברגעים אלו ממש. תשמע, קודם כל אני יכול לספר לך שיש פה מאות אלפי אנשים בחוץ, אי אפשר להיכנס, רק עם הליקופטרים מיוחדים. אחרי ההצלחה המסחררת של העונה הראשונה, סוף סוף מגיעה העונה השנייה של שכונה. מה קורה חיים שלי? ויקי קיבלה ריתוק, היא תקועה בבסיס, היא לא יכולה לבוא. שווה שאתה לא עובד עליי. הוא נשבע ביקר לו. עם כל הכוכבים הישנים, כמו אסף הרץ ולי קורנובסקי, וגם כמה חדשים, כמו לירז צ'רחי וטל מוסרי. תשמע, להצטרף לשכונה, זה מרגש, כי זאת סדרה באמת מעולה. זו סדרה שהעונה הראשונה שלה, ראיתי את כל הפרקים, למרות שכשצפיתי בפרקים, עוד הייתי אי שם בערוץ הילדים. והנה, עכשיו אני פה בניקולודיאון, אז שיחקתי אותה, עברתי למקום הנכון. ספר לי מה מחכה לנו. תשמע, הרי אתה מכיר את הנועל. אתה אמור לשאול מה מחכה בעונה הבאה, ואני אמור לענות שאם אני אענה, יפטרו אותי. עכשיו, עד שעכשיו נכנסתי לניקולודיאון וקיבלתי תפקיד בשכונה, אתה רוצה שאני באמת אסתבך עם המנהלים של ניקולודיאון? די, אני לא עובר עוד פעם ערוץ. לפחות יצאתי עם כותרת שאתה לא תעבור עוד פעם ערוץ. אל תאמין לי, אני בוגד. טל פיתח הומור בריא אחרי כל המתקפות שהוא עבר בגלל העזיבה של ערוץ הילדים. ככה זה כנראה כשאתה כבר כל כך הרבה שנים במקצוע. אתמול אגב, הוא חגג 41. כאילו הבן אדם הזה הוא אנטי-אייג'ינג מהלך, ואני רוצה לאחל לו שימשיך לעשות מה שהוא עושה, כי זה טירוף, זה מדהים, הוא פשוט נפעל, ושהוא פרטנר מדהים, ואפשר ללמוד ממנו המון, ושאני מאוד אוהבת אותו. לא רק טל חוגג הערב, גם ליאנה עיון בעננים אחרי שהשתחררה מהצבא אל העולם האזרחי. וכמובן, לי קורנובסקי, הארוסה הטריה שלו זה אבי. טוב, גם לך מגיע מזל טוב. תודה. ספרי לי איך זה, רגיש. מה? להיות מאורסת, להתחתן עם עוז זה אבי, להמשיך? וואו, קודם כל להתחתן עם עוז זה אבי, כאילו... מלא בנות היו רוצות. בסדר, אני לא רואה את זה ככה, ו... לא יודעת, אני נורא שמחה על זה, ו... אני נורא מתרגשת. יש כבר תאריך? לא. ויש לך סמלה? לא. עוז, במרוצת הזמן, במרוצת השנים, אמר שחתונה זה לא משהו שהוא להוט עליו. חתונה, באופן אישי, אצלי זה לא... זה לא פקטור בכלל. ואופ, תפס לו את הלב, אז אני מת שתספרי לי איך עשית את זה. לא יודעת, אני חושבת שפשוט, אתה יודע, זורמים ממה שקורה בחיים, ו... אתה חושב משהו אחד, ואז החיים מראים לך משהו אחר. ומניחה שפשוט בא לו משהו אחר, וכל הסיפור הזה בינינו, ו... אני חושבת שבגלל זה, אני חושבת שיש לנו משהו מיוחד, וזהו, ובגלל זה זה קרה, אני חושבת.